שלום עליכם. אדם בא לעולם ואומר, אם באתי לעולם, אז מה התפקיד שלי? בשביל מה אני פה? מה המטרה של לשמה באתי? מה אני צריך לעשות? רוב האנשים עושים דברים דומים. מה אני שונה? מה השליחות שלי כאן? בוודאי שיש לכל אדם ואדם שליחות. אז איך אני יכול לדעת? אין לי טלפון להרים למעלה ולשאול את ברו העולם, או לשאול שם למעלה את הפקידים או את המלאכים. שלום, כאן מדבר פלוני אלמוני, אני מבקש לדעת מה בדיוק הדברים הנדרשים על ידי כאן בעולם, מה אני אמור לעשות. כן, והוא אמור לשמוע תשובה. זה לא עובד ככה, תגלה בעצמך, תבין את זה בעצמך. אז אומנם כן, בוודאי שיש לנו תפקיד ושליחות. יש לה שליחות הכללית ששייכת לכל אדם ואדם, כפי שהסברנו זה בהרבה הזדמנויות, בן אדם לחברו, בן אדם למקום, יש את התורה, את המצוות, כל הדברים שאדם צריך לקיים. להשתדל, המרבה והממעיט, יש כאלה שיכולים יותר, יש כאלה שיכולים פחות, יש כאלה שמצליחים יותר, יש כאלה שמצליחים פחות, ויש כאלה שרוצים יותר ויש כאלה שרוצים פחות. זה מתחלק, כל מיני צורות לפי הגדרות של האנשים. אבל כמובן שכל אחד צריך להיות בכיוון של העשייה, ולא השתמטות ולא אי עשייה מוחלטת או התעלמות מוחלטת. אלה שנמצאים שם, אני פשוט לא מקנה בהם, אלה שנמצאים באפס, ברקנות ובחידלון של אי עשייה ואל אי אמונה, זה המצב הגרוע ביותר. יש, אני אסביר את זה בדרך מסוימת, יש בצבא הגנה לישראל מקום שבו מגיעים חיילים שקיבלו עונש, עונש על מחבוש ומאסר, מה שנקרא בית כלא. לכלא הזה מגיעים אנשים, ויש כל מיני סוגים של אנשים, יש אדם שמקבל לפעמים 7 ימים, 28 ימים, או לא משנה מה מקבל, ואז אם מגיע למצב כזה, הוא מרצה את עונשו, ויוצא לפעמים במצב של מרתקים אותו, משאירים אותו בבסיס שלא יצא, וזה מה שיש, איפשהו הוא משרת במקום הזה, והוא לא יוצא הביתה, חוסכים ממנו את היציאה הביתה, המפגש עם המשפחה ועם אנשים שהוא מכיר, שהוא מצפה להגיע ולצאת קצת, במושגים שלו קצת לחופש, לצאת במסגרת שלו, לא קיים, מונעים את זה ממנו, וזה סוג של עונש. יש במסגרת הכלא שמגיעים אליה אנשים שעדיין לא נתברר מה עונשם. קחו לדוגמה אדם שתפסו אותו שהוא עריק, או נפקד מהצבא, מה הכוונה נפקד או עריק? אדם שבו החליט שהוא לא רוצה לבוא לצבא, והוא נשאר בבית, או שהוא מתחמק ולא מגיע לצבא, זה לפי חוקי הצבא כמובן, כן? מחפשים אותו, תופסים אותו, ואז מביאים אותו למעצר או לכלא. ביתם הוא יושב, הוא מחכה למצב שישפטו אותו. הוא עוד לא שפוט, הוא לא יודע מה יהיה איתו. הוא יקבל עונש גדול, עונש קטן, אולי יוציא אותו על תנאי והוא לא יישאר בכלל, אולי אפילו יצא זכאי. כל האפשרויות קיימות. אין אנשים שנקראים עצירים לפני משפט. בראשי תיבות זה נקרא עלם. עציר לפני משפט. אתם יודעים שאדם כזה, לפי הקריטריונים, לפי מה שלמדו כל המומחים בעניין הזה, זה אדם שהוא השמור ביותר בכלא. תתפלאו. האדם אפילו שקיבל כמה חודשים, לא שומרים עליו כמו ששומרים על אדם כזה שגם יכול לצאת זכאי. למה שומרים עליו? הוא לא יודע. אי הידיעה שלו מה יהיה איתו, מוציאה אותו מדעתו, הוא מסוגל לקפוץ לדעתו, מעל שתי קומות, החוצה ישבור רגל, ישבור ידיים ולברוח. בסך הכל יכול להיות שיבוא איזה קצין וישפוט אותו ויגיד לו, תצא, תנאי, לך הביתה. אולי עוד קבל גם ימיים חופש. אבל אי הידיעה מטריפה את דעתו באופן כזה שצריכים לשים לו גדרות למעלה, גדרות תיל, מסביב, קירות, סורגים, עד למצב שהוא שפט ולהיות עם השגחה. תראו לכם מה זה, מה שאני אומר זה בדוק, בדוק, בדוק. וככה זה עובד, המציאות היא כזאת, שאלה אנשים הכי מועדים לפורענות, לבריכה או לכל מיני פעולות שיעשו, מה שאין כן, אצל אלה שהם כבר שפוטים, יודעים כמה יש להם, הם יושבים, סופרים את הזמן מתי ילכו הביתה, יודעים מתי זה מסתיים, החשש אצלהם הוא קטן בהרבה, ממש בהרבה באופן משמעותי. אי ידיעה. אלה שנמצאים בלי מטרה, בחידלון, באפס, ברקנות, בוואקום, בשום דבר, לא מאמינים, אלה מחזה בכלום.
עלק, מה שנקרא, אתאיסט. אני לא מאמין בכלום. או דברים כאלה, אלה המסכנים הגדולים ביותר על האדמות. אלה הם שום נקודת אחיזה. הם מתחילים ברק, מסיימים ברק, ולכל מכן מקבלים את חלקם בזמן המתאים. אבל לא לדבר על זה. למה הסברנו זה? כי אנשים האלה בעולם לא מגיעים למצב שמרגישים מישהו יש להם איזו תכלית מסוימת בעולם. אכול ושתה כי מחר נמות. אכול ושתה כי מחר נמות. זו הגישה שלהם, מה שיש, תפוס תאכל, מחר מתים, בזה זה נגמר. אבל לא זו דרכה של התורה ולא זו דרכו של עם ישראל, זה אחרת. יש לנו תכלית, יש לנו יעד, אנחנו מאמינים בני מאמינים, יש לנו כיוון מסוים, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות. יש שכר ויש עונש, יש בורא עולם, יש עולם הזה, יש עולם הבא, יש תחיית המתים, יש כל הדברים שדיברו עליהם חז"ל והתורה. ולאלה שמאמינים, יש כמובן דרך, יש יעדים, יש הכל. יש להם תכלית, העולם שלהם מלא, העולם שלהם יציב, יש להם ביטחון. הם מחזקים חזק מול כל מיני מצבים. וזו דרכו של עם ישראל. למה אנחנו אומרים? כל אחד בא עם תכונות משלו כאן. יש אדם שהוא עשיר, יש אדם שהוא לא עשיר, לא דווקא אני, לא עשיר. יש אדם שהוא חכם יותר, יש אדם שהוא חכם פחות. יש אדם שיודע לדבר, יש אדם שלא יודע לדבר. יש אדם שיש לו כוח פיזי, יש אדם בעל יכולת ניהול, יש אדם שהוא מצחיק. יש כל מיני אנשים עם כל מיני תכונות, ויש אנשים עם חולשות. יש אחד שהוא פגיע מאוד, יש אחד שהוא עצבני אש, רק תגיד לו משהו, הדלק את הפתיל שמחלית דלק מתפוצצת באותו רגע. יש כל מיני תכונות לאנשים. יש אדם שהוא בעל גאווה, לא יכול להוריד את האף שלו למטה. יש אדם שנולד עם כל מיני יצרים כאלה ואחרים שהוא מתפתה אליהם, יצר של עריות. יש אחד נולד עם יצר של תוות אכילה, כל אחד עם משהו אחר. תראו לכם, אדם צריך לזהות את החולשות שלו ואת היתרונות שלו. יש לו יתרונות ויש לו חולשות. הרי הקדוש זכר צדיק לברכה, וקדוש לברכה אפילו, כן, שהוא היה, הוא אסמכתא רצינית גם בקבלה וגם בתורת הרוחניות והסוד, אומר את זה, אדם צריך להבחין על פי הפעולות שלו. אמרנו, אין טלפון משמיים. תבחין בעצמך איפה החולשות שלך ואיפה היתרונות שלך. אתה אדם שיודע לקשר, לגשר, לעשות שלום. יש לך מציאת חן אצל אנשים. תפעל, תעשה שלום, זו השליחות שלך. תעשה, תפעל. אתה אדם שיודע לדבר או דברים כאלה, תפעל, תעשה זיכוי רבים. אתה אדם בעל לוחות ארגון, תארגן שיעורי תורה, תארגן שיעורים לקירוב. תעשה דברים שהם לזיכוי רבים. תפתח גמ"ח, תעשה פעילויות של חסד. כל מיני דברים כאלה, כי אתה יש לך יכולת ארגון להקים דברים. בכוח שלך שניתן לך, תפעל כדי לעשות למען, כדי לתת, להיות שליח טוב בפעולות שנעשות מלמעלה. כי הקדוש ברוך הוא דרכו להטיב, הוא רוצה להטיב. ושם אותנו שלחים כדי להטיב. אז אנחנו צריכים לנצל את היכולות שלנו כדי להטיב לבריאות ולמה שיש מסביב. לעומת זאת, גם במישור האישי של כל אדם ואדם, יש לאדם חולשות. אדם רואה שהוא חלש, הוא לא מחזיק מעמד בעריות, כל מיני דברים כאלה, התאווה שלו מאוד גדולה. דע לך, אחי, זה התיקון שלך. אתה צריך להתגבר על זה. ירדת לכאן, לניסיון הזה. אתה רואה שזו החולשה שלך. תקן אותה. יש לך תאוות ממון. אתה כל הזמן רץ עוד עבודה, עוד ביזנס, עוד זה. עוד לאסוף. יש לך 100, לא מספיק, הוא רוצה 200. יש לו 100,000, הוא רוצה שיהיה 200,000. הוא כל הזמן אחרי הכסף, כסף, כסף, כסף. זה התיקון שלך, תתעורר. שם אותך עשיר. למה הביאו לך כסף? כדי שתיתן לאחרים. תשפיע, תפסיק לאסוף. תן לאחרים, כמה אתה פה אתה חושב? תן, תביא לאן שצריך, למי שצריך, תתמוך בתורה, תתמוך באלה שצריכים. יש משפחות שזקוקות, יש אנשים שזקוקים, יש מסגרות שאתה יכול להועיל להרבה אנשים שם, כל מיני פעוליות, להקים כל מיני מפעלים כאלה ואחרים שיכולים להועיל לציבור שמסביב ולעם ישראל בכלל. כל אחד יש לו איזו שליחות מסוימת ביתרון שנתן לו הקדוש ברוך הוא, זה לתת. ובחיסרון שיש בו שהוא מגלה אותו, בחולשות שלו, איפה לתקן. הגעת, שם אתה צריך לתקן. תזהה את החולשות שלך, איפה אתה חלש. קשה לך לעבוד את השם, קשה לך ללמוד, נכון? קשה לך לבוא להתפלל. קשה לך. כל מיני דברים, מסיבות.
ועניינים והסברים וכל מיני. זו החולשה שלך, שם התיקון שלך. תקן, תתעורר. אתה מסוגל. כל מה שאפשר יכולים. תמיד אני חוזר ואומר, אם אתם לא זוכרים מה שדיברנו על היכול, רוצה או לא, רוצה או יכול, תסתכלו על ההרצאה שדיברנו, על המבחן הזה, של רוצה או לא יכול, קודדו את זה בחיפוש, רוצה או לא יכול, תשמעו את ההרצאה ותבינו שאין מושג של לא יכול, יש לא רוצה, יש רק לא רוצה, אין מושג של לא יכול. לא יכול, זה אתה לא יכול להיות מחר ציפור, להפוך את עצמך לציפור, לא תוכל להיות עם כנפיים, לעשות ציף ציף ולא להיות בן אדם יותר. זה אתה לא יכול. אבל במסגרות הרציונליות והרגילות של אנשים, אתה הכל יכול. אז כפי שאמרנו, לכל אחד יש שליחות. לכל אחד יש איזה משהו. אם אתה לא מוצא או את לא מוצא את השליחות שלך, בין איש לחברו, בין אישה לרעותה, יש לך שליחות. יש לך איזה משהו. יש אחת שהיא לא יכולה להפסיק לדבר. זאת יעשתה, זאת יעשתה. זה התיקות שלך, תקני שם. לא אמור לך לא לדבר, אבל לדבר נכון. לא לשון הרע, לא רכילות, תמצא חולשה שלך, ואת לא יכולה. כן? ראית את החברות שלך, שיש ביניהם סכסוך כזה או אחר וזה, ויש לך מציאתכן, ואת מסוגלת, ויש לך יכולות להשפיע, משכין לשלום. עושה פה ושם, עוד הרבה דברים. זאת אומרת, לא חסר שליחויות, בתכונות שניתנו לאנשים. רק תזהו את התכונות שלכם, תנצלו אותם כדי לעשות טוב בעולם, גם להשפיע טוב ביתרונות שלכם, ולתקן את החולשות שלכם, ואני עבדכם הקטן יחד איתכם, אין מושלמים, כולנו עושים את התיקון, גם אנחנו משתדלים לעשות את התיקון יחד איתכם, השם מזכה את כולנו.